בוקר טוב איש יקר. בוקר טוב, מה שלומך? שבח להם. יפה היום בוורוד. יפה היום בוורוד. אני עושה לכולם הפתעה ורובם לא קלטו. ומה? מה אתה עושה? הפתעה ורוב האנשים לא קלטו. ומה? אלה? לא. Yes, we're live on Eurosport now.
את תכניסי בטן? תראות יפה, גם ישר. בסדר, את נראית טבעית לאללה. בדיוק, איפה הם? יש מהר, נעשה להם וידאו, נעשה להם בוק. באתי עם האופניים, כולם מסתכלים על האופניים, אף אחד לא קולט. כולם מסתכלים על האופניים והגלגלים, אף אחד לא מסתכל, מה חדש? הזוי. זה בפרסית קוראים לזה דחיה ותעקיה. הטעיה ומרמה. רגע, בעברת הילוכים, תקשיבי. כשאתה בא אחרי מישהו וזו העברה חזקה, זה בום, אנשים קופצים. כשהייתי עושה טריאטלונים, הייתי בכוונה מקפיץ הילוכים כדי שיפנו לי את הדרך, זה כמו טפטוף. כן. לא, באתי מאוחר כדי שהם ירדו. אחרת אימא. קשה לבלום עם הדבר הזה. זה לא כל כך מתאים לעצמי. עכשיו אמרתי להם או, הנה באה הרכבת. נעשה להם הפתעה. אני רוכב לידם, אז הם מתעצבנים, הם לא יודעים. הם נוסעים יותר מהר. ההגה עולה להם לראש, הם נוסעים. אני סך הכל רוצה לפנק. אז תגיד להם. אני לא יכול להוריד ידיים מהכידון במהירות 16. אז תגיד הכי כיף זה בלאצ'ורל, מה אני צריך שהם ינקו את הפרצוף? אני רוצה את הגלים של הזיעה. אני רוצה את המאבק של היציאה לספרינט. זה אני רוצה. לא רוצה בנאטורל. מכירה את זה שבאים לצלם משפחה, אז הם לא מדברים, שותקים. איך שמסדרים את המזה, טאק, מתחילה המשפחה. זה היה במחקום הסרט, בקרובים קרובים זה היה את זה. זה זיכרון יהיה נעים. כן. מי מכניס את הבטן? בואו נראה אם יגיעו ב-25 דקות. אני יכול גם לתת להם אחת מהירה. לא. משקה, וואה. לא כתב. יש לי מצלמה, זוכרת? תשובה עם מצלמה. מאיפה הם יודעים? כל היופי. את רואה? זה כל היופי. מעניין אם זה התחיל בתור משקפי ריגול כאלו. הרי אין איזה שימוש אחר. אף אחד לא שם לב שזה כאן. יודעת מה הכי מבאס? זה לא נכנס לי בקסדת נגד שעון. אתמול עשיתי בדיקות, הרי תכף אני אחליף קסדה. אני אעשה בדיקות ציוד היום. רציתי לקחת את זה למחר. יאללה, אני אצטרף אליהם. חייך מנכ"ל, חייך.